away from the counter. Okay? So guys, יש לו תרגלים. הוא מרצה גם אחר כך? הוא מרצה גם אחר כך? לא רשום שם, אתה רואה? לא, זה אני לא רואה. בהרצאות הבאות, הוא מרצה? מי מרצה? יש דיינת משותף כאילו, אני רואה. אתה בטוח? אז זה האחרון. אחר כך יש משהו בשביל.
שלוש, לא יודע מה אני רוצה, אבל פתאום. אני לא יודע אם זה לא כתוב את השם. אני מבקש ממנו, אתה יודע? שיערק קצת. מעניין מאוד. אימון יסודות וטכניקה עם דגש לפציעות. שיפור מעלו גוף, אבל לא כתוב על זה. אני שואל אותו על זה, מה אתה אומר? שם כבר, לסוף. בעצם מאמן יסודות. על הגנקים! כוח יש לו קצת... לא, מה ש... אני מבקש ממנו. יש לו מלא טכניקה. מלא. אני יודע איך הוא טקטית, אבל אני אסרוך שלו. עובד לבין. זוז עם הפלג גוף עליון. אין את זה לכל. אני למשל, שאני מראה את זה גם לסתם. לא כולם תוספים את זה. לא משנה. זה... אפילו יכול את חיקוי, לא יודע כיבור. לא כל אחד יכול. Make the light here.
In the afternoon for the other part of basketball.